שלום חברים, כן מיסטר נינג'ה בסרטון חדש. אוקיי, היום בסרטון אנחנו נתחיל גן חיות. כן, גן חיות בתוך מיינקראפט, זה דבר, לא יודע. אוקיי, נצטרך את כל הדברים האלה וכמובן זה ומתג. אתם יכולים קצת לדבר, זה לא מתחילה לכם, אני רוצה לסלול כדור כזה שמתחיל לי את החיות שלי קצת ארוך ככה. מי שלא כל כך יודע, בסרטון הקודם סילבן ביקש משהו, הוא רוצה לעשות משהו עד סוף החודש, סוף החופש, לא יודע. אני רוצה לעזור לו בלי שליטה ואני לא יכולה לתת את זה לבד, אני רוצה לקצות חיים. אז אם אתם רוצים ונכריח בראש אחד, אתם יכולים עכשיו להירשם לנועם סילבן לערוץ, ואם כן זה יעזור לי, לא סתם. אם אתם שואלים למה זה יעזור לי, כי אנחנו חברים פה מהגן, אני לא יודע מאיזה, אנחנו חברים ממש טובים, אני לא רוצה שהוא יעזור. אז מי שיכול, בבקשה, שיעשה. עכשיו אנחנו עושים איזה טריק כזה בטיקטוק, רק שדרכתי אותו. כי מקודם ניסיתי לעשות טלפון זה מאוד מישהו, אבל עשיתי גם את זה, אותו דבר, פרט לפרט. וזה לא הצליח לי כי לא שמתי משחזרים. אוקיי, נגיד אני שם פה, אני אבל עדיין לא שם מה שקצת, מה שמפעיל, ככה. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד מיני סרטים כאלה, באחד מהסרטונים תרשמו לי בתגובות. באחד, לא בזה. כאן מכין את הבודקה. כאן בטח יהיה ההקלטות. נמצאת יפה סוג של... נראה לי כל פעם נעשה חיה חדשה, כל סרטון. אבל במקרה שלנו נעשה חצי חיה, לא יודע, נעשה חיה, או שתיים, אפילו, נראה לנו זמן. אוקיי, אם מישהו מתקשר, תתעלמו מזה, כאילו הוא לא יתקשר. ואם אני מדבר עם מישהו, אני צריך לסיים את הסרטון, תחשבו כאילו זה לא קרה. כאילו פשוט סתם נגמר סרטון. רגיל אני יודעת נגמר. ככה. אוקיי, חיה הראשונה שלנו, מי שרוצה שנפש עכשיו, אני מאחל בסוף. ומי שלא רוצה, אני לא יודע מה לעשות. מי שלא רוצה פשוט לא יתנחש ויסתכל. ככה. שכחתי שצריך גם כאן. איזה נגמר.
יודעים מה? נעשה שתי חיות. ודי. כי פעם קודמת עשיתי 3 חיות ולא יצא לי. גם הסרטון לא הצליח לעלות. נראה לי בקיצור את הסיבה למה זה לא הצליח לי לעלות מהר ששאלתי בהתחלה. למה לי כזה נור? אם אני מצליח להעלות את הסרטון הזה, כאילו, אם אתם רואים את הסרטון הזה, זה אומר שהצלחתי. זה אומר שהצלחתי במשימה שלי. נשים את החיות, אבל אני קודם נעשה באמת את זה. נשים פה 1, 2, 3. ככה, עכשיו לזמן. מי שהצליח לנחש שזה פרה, כפיים. אוקיי. חיה הבאה, גם מי שרוצה. או שאתם רוצים שאני אתן לנבור אותו, אנחנו נדבר כי זה בסוף. מי שרוצה להיכנס לפעמים מהדיסקורד שאני אפתח עכשיו רק בכמה ימים שכבר יעבוד לי, אז תשאר אני אראה לכם את הדיסקורד שלי. אני אראה לכם איך לעשות אותו. שפכתי לקחת סמאר. טוב, בסדר. 2, 3. אני מנסה לעשות את זה כמה שיותר מהר שגם אני צריך ללכת לאנשהו, אבל זה יותר חשוב. לא נראה לי שאני אלך לאנשהו זה יותר חשוב. עושים עוד פרקור. רוצים אני יכול לערוך. שכחו מה שאמרתי, אני סתם דבר. אני אפילו לא יודע מה דבר. למה כל פעם יש לי הודעות באמצע? פשוט תתאמו כמו שאמרתי. סוף סוף סיימתי את הסרטון אחרי מלא פעמים שניסיתי ולעשות 2. ומי שצריך לדעת שזה כבשה, כפיים. אפשר לו שנייה משהו קטן. לקחת את זה, והצלתי ואת זאת. וכן חברים, זה הסרטון שלנו להיום. יאללה.